אוהב להרגיש טועה מצד עצמו. ולא כל שכן שמישהו אחר בא להגיד לי שאני לא בסדר. אתם מכירים את התגובות? אתה תגיד לי מה לעשות, אתה לא אבא שלי, כאילו לאבא שלו כן שומע עוד שאלה. אתה לא אבא שלי, אתה לא אמא שלי, אל תחפור. לכן על זה הדרך רבותיי, ביטויים וביטויים שונים שאנשים לא רוצים לקבל מוסר, לא רוצים לקבל תוכחה, אדם לא אוהב את זה. בדרך כלל מישהו כסיל, הוא שונא את המוכיחים שלו. אדם שהוא חכם, אז הוא אוהב את מי שמוכיח אותו. אהב את המוכיחים, הוא שנא את המשבחים. כך אומר שלמה המלך עליו השלום. והגמרא אומרת במסכת תמיד, אומרת הגמרא, שבזמן שתוכחה בעולם טובה באה לעולם ופורענות מסתנקת מן העולם. שתבין. זאת אומרת שיש תוכחה, כשיש דין למטה, אין דין למעלה. ברגע שאדם עושה דין לעצמו, מה זה דין לעצמו? הוא לומד מוסר, הוא יושב ומתבונן במעשיו ומורד בעצמו, שזה אומר שהוא חוזר בתשובה והוא כועס על עצמו על מה שהוא עשה, והוא מכוון על עצמו לשנות דרך, או שהוא הולך לשיעור מוסר ומקבל את זה מאחרים. הבעל פה ליועץ כותב שמי שבא לשיעור מוסר, הוא אומר זה כמו יום כיפור, כל היושבים שם מקפרים כל עוונותיהם. ככה הוא כותב. זאת אומרת, המתי שבאמת עצם קבלת התוכחה זה דבר גדול מאוד מאוד. ולהיות מקבל תוכחה זה באמת להיות חכם גדול. כי מטבע אני לא אוהב את זה. כל דבר שאני לא אוהב מטבע ואני מסוגל להתגבר עליו, זה מדבר על חוכמה. לעשות מה שאני רגיל, בסדר, אתה עושה מה שהגוף שלך רגיל, אז בוא נמחל לך כפיים. אחד שצמא והוא שותה, זה אפשר למחל לו כפיים? זה כמו ברוך, בצמא אתה שותה. אחד שרעב אוכל, אחד שעייף הולך לישון. אחד שרוצה לישון ומתגבר ולא ישן ויושב כל הלילה ללמוד תורה בליל שבועות, בליל שמחת, בליל הושענא רבה, אז וואו, שזה היה בכל הכפיים, תשמע, אתה גיבור, יום כיפור, הוא יושב כל היום בבית הכנסת ומתפלל והוא לא בוצא והוא לא אוכל, תשמע, זה התגברות, כל התגברות מראה על חוכמה, על המציאות שאני מסוגל להתגבר על עצמי. רבותיי, לדעת שהמציאות הזאת של תוכחה, לפעמים אתה צודק, זה אולי בא לשני מאיזה קטע שהוא מחפש אותך, הוא מחפש להשפיל אותך. אבל צריך לדעת שאותך זה לא אמור לעניין. צריך לדעת שאותך זה לא אמור לעניין. למה? קבל את הדברים, את האמת ממי שאמרה. מה זה אומר? אני אשאל אתכם שאלה. אם בן אדם נוסע ברכב עכשיו, אני פעם זה קרה לי, אני הזדעזעתי, זה נסע לי צמרמורות בכל הגוף. אני רואה בן אדם נוסע באוטו במהירות, הדלת של האוטו פתוחה וילד יושב בקצה. הדלת האחורית. צפצפתי לו, הלו, אדוני, השתגעתי. מה אתה? אדוני, הילד שלך, תודה. הוא קודם כל יצא עליי. אחרי זה תודה. אני שואל שאלה, יש מציאות שמישהו עכשיו יצא וירביץ לשני, למה אתה צועק עליי שהדלת פתוחה מאחור? הוא ירצה לתת לי הכל, כי הצלתי את בנו, הצלתי אותו מבוא בדמים, אוי ואבוי לו, אני רוצה להגיד לכם שהוא היה יותר מסכן מהבן שלו. הבן שלו בר מנמי הקורא, מה שקורא זה היה קורא, אבל האבא לא עשו לך עצמו כל החיים שלו. אם אני הייתי מבין רבותיי שמישהו שעכשיו בא ומוכיח אותי, אפילו שהכוונה של אותו אחד שעכשיו רדף אחריך באוטו, רצה להראות לך כמה טמטומטם, בסדר? טמבל, תתבייש לך, אין לך שכל שאתה טוב. בסדר. אתה תבלע הכל, בוא נעצל, עזוב אותי עכשיו, הבא שלי בריא. וואלה, זה, אני מוכן צעק עליי, לא קרה דלה, ולא היה קורה מה שצריך לקרוא. אם היינו מבינים, רבותיי, שמישהו שמוכיח אותנו, הוא מציל אותנו, בעולם הזה ובעולם הבא. מי שמתקן אותי, עוזר לי לא להמשיך עם הטיפשות. אדם שלא מתקנים אותו, יישאר טיפש. אדם שמתקנים אותו, הוא קולט, בינה, הוא צודק, טעיתי, אם יש לו שכל. מי יודע לקבל תוכחה? אחד חכם. הטיפש לא יודע לקבל תוכחה. לא יחפוץ כסיל תבונה, כי אם מתגלות ליבה, זה לא מעניין. אני לא רוצה לשמוע תודה. אני לא רוצה לשמוע תוכחה. אני רוצה שתגיד לי שאני לא בסדר. אתה תמיד רק תטפח לי על השכם, ותמיד רק תגיד לי כמה אני טוב. וזה מה שאוהבים ברחוב לשמוע, רק אני טוב, אתה טוב, אתה בסדר, אתה גבר, אתה הכל. אל תגיד לי מה אני לא בסדר. עזוב אותי, תן לי, אני יודע מה אני רוצה, אני ילד גדול. יש מילה כזאת ברחוב, אני ילד מספיק גדול. מה זה קשור לילד גדול, ילד קטן? למה גדולים לא עושים טעויות? קטנים עושים טעויות קטנות, גדולים עושים טעויות גדולות. זה ההבדל.
מה זה השטויות הללו? מה זה אני ילד גדול? ובגלל שאתה גדול, אז זאת אומרת שאתה יודע מה אתה עושה? יש כאלה חושבים, תראו בר מצווה אצל בני אדם שאין להם תורה, על המזל טוב, אחי בא, הדוד דופק לו על החטיף, נהיית גבר היום. ועד היום מה הוא היה? נקניקייה. מה הוא היה? בת, מה הוא היה? בטח, הוא היה גבר עד היום. מה זה גבר? מה המשמעות של בר מצווה? נהיית גבר! לא הבנתי מה השתנה הלילה הזה מכל הלילה. ואילי בתורה אני אומר, בלילה הזה התחייבת במצוות, ותשמע, נעשה את האיש בין 13 למצוות, כי עד 13 היית פטור מן המצוות, אוקיי, בר מצווה. מה אתה מספר לו, נהיית גבר? מהיום הוא יכול להחליט מה שהוא רוצה, הוא כבר גדול. הוא מבין משהו מהחיים שלו בין 13, בין 18 לא מבינים, בין 30 לא מבינים. מה יש לך ניסיון חיים? מה אתה מבין מהחיים שלך? שאבא אומר לך מה לעשות ואמא אומרת לך מה לעשות, זה נקרא לחפור. זה לא לחפור, זה בגלל שהם אוהבים אותך ואכפת להם ממך, אז הם רוצים להגיד לך, אבל אותך לך זה מציק, כי אתה מרגיש, אני ילד קטן של אבא ואמא, ואומרים לי מה לעשות, אני גדול! גדול זה אחד שלא שומע? רבותיי, משה רבנו אומר לאהרון הכהן, ויעש אהרון כאשר ציווה השם להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. אמר משה רבנו, צדיקים, גדולי עולם, היו מקבלים מרבם עם ראש שמות ועם שמחה גדולה. הרב אמר לי, הרב הוכיח אותי, היה להם שמחה גדולה. איזה כיף לשמוע את דברי התורך מלב אוהב. יש מישהו שאוהב אותך יותר מאבא שלך ואימא שלך? יש מישהו שאוהב אותך יותר מחכמי ישראל, מהבורא התברך? יש דבר כזה בעולם? השם שולח לנו הוכחה ליד, על ידי החכמים, על ידי הצדיקים של הדורות, שהם יוכיחו את בני הדור ויחזירו אותם למוטב. יחזירו אותם למוטב. רבותיי, בפרשה של שבוע קודמת, בפרשת מסעי, קראנו שם את פרשת ערי המקלט שהיו בארץ ישראל. אתם יודעים מה זה ערי מקלט? אם אדם מרג את חברו בבלי דעת, והוא לא שנו לו מתמול שלשום, מה שנקרא הוא רוצח נפש בשגגה. הוא בורח לערי מקלט. למה ערי מקלט? מה זה ערי מקלט האלה? זה דין בתורה שאם אדם מרג את רעהו בבלי דעת, שזה הלכות שלמות, מי שלמד בה מסכת מכות, יודע שזה רק דרך נפילה, לא ייכנס עכשיו לדינים הללו. אבל עכשיו אדם, למשל, קרת גרזן, אם גרזן קרת עצים ביער, ונשל הגרזל, הגרזן, הברזל של הגרזן עף, נכנס למישהו בראש, הוא התכוון להרוג אותו? הוא לא שונא לו בתמול שהוא בלא צדיה, הוא לא התכוון לצוד אותו, להרוג אותו, הוא לא שונא לו בתמול שישומע לו שום עניין איתו. אז הוא נקרא רוצח בשגגה, מה דינו? ברח לערי מקלט. למה? אם הוא גואל אדם יתפוס אותו ויחם לבבו והוא יהרוג אותו, אז הוא יהיה פטור. למה? כי הוא לא שונא אותו, הוא רוצה רק הלב לחם לבבו. ברגע שהוא הגיע לעיר מקלט, אסור לגואל אדם לגעת בו. איך שהוא נכנס, העיר קולטת אותו. אוקיי, אז הוא ברח לעיר מקלט. עד מתי הוא נמצא שם? האדמות הכהן הגדול. תגיד לי, מה אתה רוצה מהכהן גדול? מה הוא קשור לסיפור? יש שם כהן גדול, נבחר שבעם, הוא גם כהן וגם כהן גדול, שהוא היחידי מכל הכהנים, שנכנס פעם בשנה לקודש הקודשים, והוא מלך המזבח, מה שנקרא. מי שילמד פעם מסכת תמיד, יראה כמה דברים הוא מקבל, גם מסכת מנחות, כמה דברים הוא מקבל אותו כהן גדול. מה אתה רוצה ממני? מה אני אשם על זה שאתה רצחת בבלי דעת? מה פירוש מה אתה אשם? עד שאתה תמות, הוא לא יוצא איפה. כן, אבל מה שקורה אומרת הגמרא, שהאימהות של הכהנים הגדולים היו מחלקים לרוצחים בשגגה, עוגות, ממתקים, ביסלי, במבה, כיף-כיף, פסק זמן, מקופלת. למה? שלא יתפללו על בניהם הכהנים שימותו. שמעתם? האימא יודעת שהרוצחים רוצים ללכת הביתה. מי תוקע אותם? וואלה, כהן גדול צעיר, יא מחייס. וואלה, זה עוד 40 שנה התקע אותי פה, בן 30. מה נשאר פה עכשיו 40, 50, אולי יחזיר עד 100? מתי נלך הביתה? וואי, השם, קח אותו. קח אותו. שאני פנים שהוא ימות. מה אמא עושה? חטא להם מגדנות, ולשוות פה לא שהוא ימות. שואלת הגמרא, קודם כל אומרים, מפה תראה מה זה תפילה של רוצחים. אפילו רוצח שרצח בשגגה מתפלל השם, הוא יכול לקחת כהן גדול בשביל שהוא ילך הביתה. כאן גם מה זה תפילה. דבר שני, למה כהן הגדול השם באמת? למה התורה תלתה את זה פה? שיצטרכו להתפלל שהוא ימות. תשמעו מה הגמרא אומרת. כיוון שהיה לו להתפלל על בני דורו, ולא התפלל, אז זה תלוי בו, ולכן הוא הבעיה. היית צריך להתפלל יותר, יש לך כוח גדול אצל השם.
יש אחרים, היית יכול להוכיח, יכלת להוכיח יותר ולא הוכחת, אתה בבעיה. תוכחה זה עוצמה, זה דבר חמור מאוד, שצריך לדעת איך עושים אותו, בזהירות. רבותיי, בפרשת השבוע שלנו אנחנו נכנסים שבת חזון, שבת שמסימן של תוכחה, שמשה רבנו מוכיח את ישראל, הוא מוכיח אותם בזהירות רבה. איך הוא מוכיח אותם? הכל ברמזים. אלא הדברים אשר דבר משה אל כל ישראל בין דבר הירדן במדבר, בערבה, מול סוף, בן פרן ובן תופל ולבן וחצרות ודיזהר, 11 יום חורב דרך הסירה שקדש ברנע. מה זה כל זה? איזה תוכחות אתם שומעים פה? אומר רש"י, כל אלה מקומות שהכעיסו ישראל בהם את המקום. ומפני כבודם של ישראל הוכיחן משה רבנו ברמז. במדבר, בערבה, מול סוף, כל אלה מקומות שעשו עבירות. הוא רק אומר להם את המקומות והם כבר מבינים את הטעות. חצרות, דיזהב, כל המקומות הללו בין תופל ולבן. אמר רבי יוחנן, עברנו על כל המקרא, ולא מצאנו מקום ששמו תופל ולבן. אין תופל ואין לבן. אלא מה זה תופל? שתפלו על המן. מה הם תפלו על המן? אמרו, ועליו המן כזרע גד, קצה נפשנו בנחם על הכלוקן. הם זלזלו במן, במתנת השם. מה זה בין תופל ולבן? מה זה לבן? מה זה, לבן זה המן, מה זה תופל? שתפלו דברים רעים על המן. זאת אומרת, הכל ברמז. ועם ישראל, רבותיי, תראו איזה דור. משה רבנו אומר להם מקומות, והם מבינים. תראו לעצמכם, רבותיי, אני מזמין אתכם שבוע הבא, רבותיי, תבואו, מגיע לפה אחד הדרשנים המופלאים. מגיע לפה, הוא עומד ככה, עושה ככה. ז'בוטינסקי, אלנבי, אבא הלל. מה יש לו זה? מה זה, GPS או שזה רב? מה הבאת? מה הוא אומר? הוא ילך הביתה, מישהו יבין מה הוא אמר? אמרתי להם ברמז שיבינו מה הם עשו בג'בוטינסקי, מה הם עשו? אנחנו הלווה שנבין לא ברמז. לא ברמז לא מבינים. ברמז בכלל. עם ישראל זה דור דעה, הם מבינים רמזים וכולם רועדים. אתם יודעים מה רש"י אומר? אלא הדבר שדבר משה על כל ישראל? למה על כל ישראל? שכולם יהיו פה. ואם יש מישהו שיש לו מה להגיד, שיענה לי. שלא יגידו אנשים אחר כך היו בחוץ, יגידו, שמע, כך שמעת שאמר לכם בן אמרם, אם אני הייתי שם הייתי עונה לו. כולכם פה. מה הוא אמר? לא אמר כלום. מה הבא, בוא נסוף, מה הבא? זה מה שהוא אמר. מתחת לזה מתחבא תוכחה גדולה. תראו איזה דור זה, רבותיי, שמרמזים, כולם רעדו ופחדו, וירדה עיניהם דמעות. הזדעזעו מהתוכחה של משה רבנו. שימו לב, רבותיי, להפטרת פרשת השבוע. פרשת חזון, שבת חזון נקראת לא סתם שבת חזון, שבת לפני חנוכה, שלפני תשעה באב נקראת שבת חזון, על שם ההפטרה, חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזה על יהודה וירושלים. שמעו שמיים והאזיני ארץ. בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. ידע שור קונהו, וחמור רמוס בעלן. ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. אוי גוי חוטא, עם כבד עוון, זרע מרעים, בנים משחיתים. ניצו את השם, נזורו אחור, מלבד תקועות, הוסיפו שרה, כל ראש לחולי, בכל לבב דווי. וואו, איזה מילים, ימלא, דוקר. תגידו לי, אני לא מבין. פה משה רבנו מדבר רמזים, ופה זה חביבי מוציא את הוולקן, ויורד, מניע. דור של משה רבנו זה לא יודע. מספיק רמז כדי שהם יבינו. דורו של ישעיה הנביא זה כבר משהו אחר לגמרי. רבותיי, זה כבר משהו אחר לגמרי. המוח שלהם אחר. הם, אם לא תדקור אותם ישירות, הם לא מבינים מה אתה מדבר. אז הוא כבר מדבר אליהם ישירות, אבל תראו את הכוח שלהם של הדור הזה. היום אני אבוא לדבר ככה בקהל, אוי ואבוי. אבל הוא היה לו כוח לדור כזה, מצד אחד הם לא מבינים רמזים, אבל מצד שני אפשר לדבר אליהם דוגרי בפנים והם שומעים. מה הוא אומר להם? ידע שור קונהו. אני צריך לבוא להוכיח אתכם? והחמור יבוס בעליו. שור מכיר את הבעל הבית שלו. והוא יודע שכל מה שבעל הבית עושה זה לטובתו. והחמור יבוס מעליו. ישראל לא ידע? עמי לא התבונן. כל הצרות, רבותיי, מתחילות ומסתיימות במילה אחת. עמי לא התבונן. לא מתבוננים, רבותיי, אנחנו חיים במרוצה כמרוצת הסוס. דוארים קדימה. אויסה, אויסה, אויסה. שנייה. אתם יודעים, ברלב"ד, הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, אומרים, עצור להתרעננות.
לא תירדם בדרך. יש כאלה רבותיי רדומים כל החיים. תעצור להתרננות אח שלי. איפה מתרננים? בתוך ספר מוסר? בתוך שיעור מוסר? בתפילות? בלימוד תורה? זה המעצור שלך, הסטופר שלך בסוף היום אחרי העבודה, להתחבר למי שאמר והיה עולם. לראות את עצמך, מה מטרת חייך. כל היום עבדתי, נכון? אבל זה לצאת ידי חובה של מזיעת הפך, אבל עכשיו אני עושה את העיקר העיקרים שלי. עכשיו אני בא ללמוד תורה. עכשיו אני בא לעשות את התכלית שלי. נכון, לא זכיתי הרבה. יש כאלה שזוכים עם עוד יום שלם, אני לא יכול. ידע לך, אחד המרבה ואחד הממית הוא בלבד שכבד ליבו לאביו שבשמיים. הלו, בן אדם, תדע לך, הכל הולך אחר המחשבה שלך. אחד יכול לתת המון, אחד קצת, אבל בקצת שלו הוא שם את הנשמה שלו. או, בכל דרכיך דעהו והוא ישר רוחותיך. רבותיי, זו העוצמה הגדולה. זוהי העוצמה הגדולה שכל יהודי יכול להשיג מקצת. השם לא בא בטרוניה עם בריאותיו. הוא לא ישאל אותך למה לא היית אברך בכולל. לא היית אברך, זו הייתה עבודת השם שלך. אבל למה בזמן הקטן שנשאר לך לא עשית? ישראל לא ידע? מה, יש דבר כזה שיהודי לא יודע מה זה תורה? יש דבר כזה, רבותי יהודי, שלא יודע מה זה מצוות? יש דבר כזה שיהודי לא יודע מה זה שבת, תפילין, מה הערך של זה? אין דבר כזה. ואם יש, זה רק עמי לא יתבונן. למה הוא לא מתבונן? הוא לא רוצה להתבונן. לא יחצור פוץ כסיל תבונה. הוא לא רוצה לשמוע. הוא יביא את עצמו בכוונה לשמוע שיעור מוסר? הרי הוא שונא לשמוע מוסר. אם ראית גנב ותיר את עצמו ואם מנעפים חלקיך ותשליך דבריי אחרי גביך לזרוק את מה שאני אומר מאחורי האוזניים. אני לא רוצה לשמוע. לא אוהב לשמוע. למה זה מפריע לי בחיים שלי? אני רוצה לחיות איך שאני רוצה. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. הסתכל על כל היהודים. לא כולם אותו דבר. אחד יכול ללמוד יום שלם, אחד קשה לו. זה מדובר לכולם. תדע לך, כל אחד מכם, כל אחד, כל יהודי יכול להגיע לדבקות בשם. מי בקצת ומי בהרבה. הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה אמריות, אבל הוא לא בודק אותך בציציות. שמע, נשאל אותך רק מה יכולת. מה שיכולת עשית, את זה אני אשאל. את זה אני אשאל. ואם השתדלת להיות יהודי או שניסית להיות בכל הכוח שלך גוי, מה עשית? ניסית להיות דומה לגויים? משפט של גויים, מלבושים של גויים, מוזיקה של גויים, אוכל של גויים, חשיבה של גויים. הכל גוי. מה, הבאתי אתכם לארץ ישראל למה? נחלתי שמתם לתועבה? למה הגעת לפה? אתם יודעים, אני קראתי היום משהו, אני הזדעזעתי. אחד הרבנים הגדולים, שכחתי את שמו, יום אחד הוא פוגש את מי לא אחר מאשר אהרון ברק. והוא פונה לרב, והוא אומר לו, תגיד, זה התורה שלכם, תורה שלכם, הוציא עצמו מן הכלל, תורה שלכם. מבינים? הרבנים שלכם, אפר לפיו, אומר, האמוראים עלובים. נעל אבוק. אמר לו, למה אתה מדבר ככה? הוא, תראה, תגיד, אם עכשיו בא איזה מישהו ונתן לדיין שקל, שני שקלים, מה, הוא כבר פסול מיות דיין שלו? הוא אומר לו, כן, הוא קיבל שוחד. שתי שקל? תגיד לי, מה, 10 שקלים? מה הוא יעשה עם זה? אז אתה מבין איזה עלובים אצלכם? זה מה, כזה דבר קטן כבר גורם להם לא להסתיח לדון. אני? זה לא מפריע אני. מי שיבוא לי 10 שקלים, אני לא אתן את הדין בשביל זה. הרב אמר, אני חייב לתת לו אחד, שהוא לא ישכח אותי בחיים שלו. אמר לו הרב, תגיד לי, 10 שקלים, אתה לא תתן את הדין? מה פתאום? אמר לו, ב-20, אומר לו, גם לא. ואם יבוא מישהו, ישים לך $100,000, אתה תדון אותו או לא? הוא אומר, תשמע, $100,000 זה מסוכן, זה כבר עלול להטות לי את הדין. אתה מההתחלה מתה את הדין גם בלי $100,000, גם בלי שקל אתה מתה את הדין. בלבל את המוח. כל הדין שלכם מעוות.
אמר לו הרב, תראה כמה אתה מעוות. כשמישהו נותן לך 2 שקל, אתה לא מעריך אותו. 10 שקל, אתה לא מעריך אותו. 20, אתה לא מעריך. רק כשהוא פתם אותך ב-100,000, זה מפריע לך. אצל חכמי ישראל, גם מישהו נתן שקל, כל כך מרגישים הכרת הטוב אליו, שהם מסוגלים כבר להטות את הדין. אתה אצלך, מי שצריך 10 שקל, אפילו לראות אותו ממטר. גם 1,000 שקל, אתה לא רואה אותו ממטר. 100,000 דולר יפתם אותך, זה יגרום לך להטות את הדין. אתה הבנת איפה הדפקט? אצלך, לא אצלנו. אדם לא רואה את נגעי עצמו. הוא בטוח תמיד שהוא המושלם, אנחנו הבסדר, אנחנו ואנחנו ואנחנו ואנחנו. רבותיי, זה החורבן של האדם. אדם שמרגיש שלם זה האדם הכי שבור שיש. האדם שמרגיש שבור זה האדם הכי שלם שיש. איך אומרים, איך אין יותר שלם מלב שבור ויותר שבור מלב שלם? איך הוא אומר? שמעתי אבנים צועקות ואנשים דוממים. יש אבנים עם לב אדם ויש אנשים עם לב אבן. אבנים עם לב אדם זה אבני הכותל המערבי. אתה מרגיש חיות באבנים. זה אבנים עם לב אדם. אבל יש אנשים עם לב של אבן. לא תוכחה מזיז להם, לא צרות שהם שומעים, לא כלום. הוא נשאר דומם, הוא לא זז. רבותיי, ידע שור קונהו. חמור יבוש בעליו. ישראל לא ידע, אתה יודע למה? כי עמי לא התבונן. אדם יכול להיות בדרגה של חי, של צומח ושל דומם ושל מדבר. המדבר, רבותיי, זה בעל המעלה. מי זה האדם המדבר? זה אותו אדם החושב. הרי מחשבה ודיבור הולכים ביחד. לבעל חיים אין מחשבות. מישהו אמר לי פעם, מעניין מה הכלב חושב עכשיו. רציתי להגיד, הוא חושב שאתה מטומטם. כלב חושב אהבל. הוא חושב, נראה לי, על גידול חסה בשטחים. נראה לי, הוא חושב על הסכסוך שיש בין רוסיה לבין... זה יקבלבל את המוח, כלב לא חושב. לבעלי חיים אין מחשבות. הוא נזכר בבן שלו. אתם נורמלים, אתם. בעלי חיים אין להם מחשבות. אין להם מחשבות. אין מציאות של מחשבה אצל בעל חיים. מה הוא חושב עכשיו? אנחנו בני האדם, יש לנו מחשבות. צריכים לדעת, רבותיי, השלמות של האדם מגיעה על ידי שהוא מדבר. המדבר זה החושב. אי אפשר לדבר אם לא הייתי חושב. אין דבר כזה. זה שלמות של אדם. אבל יש אדם שהוא בגדר, צומח. זה צמח זה. אתה מתפלל עליו, צמח דוד, אבל זה חייב מראה את הצמיח. מה זה? אוכל, שותה, יושב. כמו צמח. בטטה. זה הגדרה, בטטה. יש אחד אחר, הוא כבר הרבה יותר גרוע, זה דומם. כלום, אתה יודע מה זה כלום? אין לו לא תורה, לא מצוות, לא רגשות, אין כלום. אבן דומם, אהרון ברק. אין להם רגשות, אין עם מי לדבר, אין על מה לדבר, אין כלום. אבל אותם אנשים שחוץ מעצמם אינם מורים כלום. צריכים לדעת, כדי להיות בגדר אחד כזה שיהיה בגדר מדבר, והיא האדם לנפש, חיה, לרוח ממללה, להיות מדבר, הבחינה של מדבר, רבותיי, זה השפעה לאחר. אני מדבר לאוזניים שלך, אני משפיע אליך. זה בבחינת זכר, כביכול, כמו זרע, שמכניס לשני לתוך המוח. זה בחינת אחד שמצמיח ומגדל את העולם. הוא לא עושה פעולות רק לעצמו, זה משהו החוצה. ידע שור קונהו וחמור יבוש בעליו, ישראל לא ידע, יש מציאות כזו? ישראל, ישר אל, העם הנבחר, מטרת הבריאה, אנחנו רבותיי. בראשית ברא אלוהים את שמיים ואת הארץ, אומר המדרש, בשביל ישראל שנקראו ראשית נברא העולם. אתם יודעים מה זה רבותיי? כל הבריאה הזאת שאתם רואים, כל הגודל הזה, כולל כל הגלקסיות, כולל השמש והירח וכל הגלקסיות, וכל מה שאתה רואה פה למטה בתוך הים, מי... מהלוויתנים הגדולים ועד הדגים הקטנים ביותר ובכל היבשה ובכל העצים ובכל הפרחים ובכל החיפושים, מה שאתה רק רוצה, הכל נברא בשביל ישראל. וגם הגויים עצמם, הם נבראו בשבילנו. בשבילי נברא העולם, שנאמר, פה כתוב בראשית ברא אלוהים, בשביל ישראל שנקראו ראשית נברא העולם. פה כתוב בראשית, ישראל שנקראו ראשית, שם כתוב קודש ישראל אדוני ראשית תבואתו, כל אוכליו יהיה שם, הוא ראה תבוא עליהם נאום אדוני.
שלמות העולם זה על ידי היהודים. אני אספר לכם משהו, אתמול אני קיבלתי סחרחורת. שמעתי בחיים שלי על השואה. שמעתי. שמעתי על השואה הרבה סיפורים, קראתי הרבה סיפורים. אבל אינו דומה תח הזה לתח שמה. אנשים מספרים לך שנסעו לפולין, ומסתובבו שם בגטו ורשה וראו דברים, אנשים בוכים שם. אז אתמול נסעתי לפולין. לא, לא נסעתי עם מטוס, ישבתי על כיסא והייתי בפולין. הייתי בשכונה והבן שלי התקשר, אמר, אבא, אתה חייב להגיע, יש פה משהו. טוב, הייתי שם, היה שם הכולל של הרב אלול, הביאו שם משקפיים. אומרים, קוראים לזה מציאות מדומה. רבותיי, אתה מסובב את הראש, לכל הכיוונים אתה רואה, אתה מסתכל לפה ממש, אתה רואה פה שדות, פה זה. קיצור, רבותיי, אושוויץ. עומד שם בחור חסידי ומסביר לך על כל השואה. וואו, זה היה קשוח מאוד. אתה רואה ממולך את הקבלים של הטייל, ככה, כאילו זה פה, דזים. טיילים מחושמלים. אתה רואה את הרכבות. בכל רכבת 60 קרונות. בכל קרון 100 בני אדם. בעמידה יש כאלה באו 3 ימים, בלי אוכל ובלי שתייה. בעמידה 3 ימים, אין שירותים, אין כלום. על הרצפה. יש כאלה 5 ימים, יש כאלה שבוע, יש כאלה 12 יום. אתם תופסים על מה אני מדבר איתם? רכבת של 60 קרונות כפול 100 זה 6,000 בני אדם. אם מחשבו אייכמן יאבד זכרו, אמר זה לא מספיק. עשו 3 פסי רכבת. בד בבד מגיעים 3 רכבות כאלה, כל אחד עם 60 קרונות, כל יום 18,000 בני אדם. טורף. מתי אתם רואים חדרים שלמים ענקיים, אין מספר. רק מונחים בפנים, רק תיקים של בני אדם שהגיעו לאושוויץ. אמרו להם, תבואו, תביאו את הדברים החשובים שלכם. למה הם עשו את זה? טבע הדברים שלוקחים אותו, אז הוא לוקח דברים החשובים, זה כסף, זה זהר, ומזה הם עשו סלקציה ולקחו את כל הכסף, ומזה הם הגיעו את המלחמה שלהם. וזה מיליארדים שיהודים לקחו. היהודים רצו לקחת את זה ותשאיר פה. אומרים לך חדרים עם נעליים לידך, כמויות של נעליים שאי אפשר לתאר, פה מולך ממש, אתה רואה את זה. אומרים לך חדרים עם בגדים של ילדים קטנים. מבין, אני אומר לכם אי אפשר לתאר. אומרים לך אנשים מגיעים עם רכבות. מגיעים עם רכבות לאושוויץ. הם לא יודעים בכלל מה הולך איתם, הם לא מבינים כלום, הם לא יודעים לאן הולכים. נשים, ילדים, אבות, מפרידים ביניהם. השביל השמאלי, מי שהולך לשם לא יודע לאן הוא הולך. זה היה שם המקום של השריפה ששורפים בני אדם. הקרמטורים הגדולים, רבותיי, ערובה בגובה אינסופי. אומרים לך, תרים את הראש, אתה מרים את הראש, אתה רואה את הערובה עד למעלה. אתה מרים את הראש למעלה, אתה רואה עשן שחור. אי אפשר לתאר, רבותיי, אי אפשר לתאר. אי אפשר לתאר את הכמויות של האבק, של, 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 של האפר שמתפזרות באוויר של אנשים שנשרפים. חלק ימין על העבודה וחלק לצד השני. מבין. אני אומר לכם לראות את זה מול העיניים, לראות את התאים שהם היו יושנים שם, רבותיי, בהמות לא עושים כאלה דברים. 8 אנשים ישנים על תאים, דרגש. פס למטה, פס באמצע, פס למעלה. הם שוכבים אחד ליד השני. אם רוצים להתהפך בלילה, כולם צריכים להתהפך ביחד לאותו צד. אי אפשר אחד. כולם בצד השני, צד השני. אתה רואה את המוזלמנים, רבותיי. אתם יודעים מה זה מוזלמנים? זה אנשים, זה אי אפשר לתאר. אני ראיתי תמונה, זה לא יאומן כי יסופר. אתה לא צפד עורם על בשרם. אתה לא מאמין שזה לא שלד. אין שם אור, אין שם כלום. למה קוראים לה מוזלמנים? לא ידעתי, אתמול הוא הסביר. מוזלמנים שם מוסלמנים, כמו מוסלמים. שמה? כשהוא מתפלל אז הוא הולך ככה קדימה אחורה, אז זה מרוב שהם היו רזים, הם היו הולכים אחורה וקדימה, אין להם כוח בגופם, שבורים. וואי, מה שהם עברו שם. מה שהם עברו שם. אבל רבותיי, לראות שם את המסירות נפש של יהודים על תורה, על המצוות, זה פשוט לא יאומן. אין משהו שלא יסרו אותו בהם. כשהם הגיעו לשם הם בטוחים שאת הילדים לוקחים עם האימהות למטפלות. איזה דמיון היה להם. אז הם הולכו בשקט.
אבל כשהם הגיעו וראו את המוזלמנים האלה, והם שאלו אותם, תגיד, לאן לוקחים את הילדים באימהות? אמרו להם, תסתכלו למעלה. חשבו בטח איזה קומה גבוהה. אתם רואים את הערובה? העשן, זה אשתך, הילדים, עפים באוויר. רק אז הם הבינו את ה... הם קפו במקום. היה שם אחד, מדברים איתו, ניצול שואה, הוא מספר. הוא אומר ששמעתי את זה, שהוא שמע את זה, שאשתו והילדים כאילו נשרפים, הוא קפה במקום. והוא החליט שהוא רץ לגדר את תאילה מחושמלת. זהו, הוא רוצה למות. הוא אומר, התחלתי לרוץ בריצה מטורפת לכיוון הגדר תאיל, ופתאום נעצרתי וקפאתי על מקומי. מה עצר אותי? תשמעו. אני שומע שירה אדירה. מה עוצו ישו עתי? מה זה? יהודים בתוך הגטו שרים מעוז צור ומדליקים נרות. אם הנאצים תופסים אותם, הורגים אותם. הוא אומר, הכוח של השירה הזו הדביק אותי לרצפה ושאלתי את עצמי, בוא נה, לאיזה עם אתה שייך? הם לא נורמליים אלה. הם מטורפים! אני לא הולך להרוג את עצמי. הוא נשאר חי. הוא עבר את כל הציוט הזה ונשאר חי. אתה רואה אותו מדבר. אחד מספר, אומר, הייתי ילד בן 12, הייתי ממונה על הלחם. הלחם, אני הייתי ממונה לחלק את הלחם, איזה לחם הם נותנים להם. ככה, אחרי העבודה שביום, שהם היו קמים ב-4 בבוקר, הם הולכים 4 קילומטר להגיע למחנה העבודה שאין להם כוח ללכת. לך תעבוד. וסופרים אותם בדיוק כמה הם? 20? 20. אתם חוזרים 20. גם אם אחד מת, אתם מחזירים אותו איתכם. מסוחבים את הגופה. אין להם סחורך וסחוב את עצמם. הם כל יום כמעט סוחבים גופות. אז היה. אומר, הוא בא אליי, אומר לי, תן, אז אני הייתי ממונה על הלחם, הייתי בן 12 וחצי. הוא אומר, באמצע הלילה, יום אחד אני יושן ומישהו מאיר אותי. מי זה? מי אתה? אומר לו, אני הדיין של קרקה. בלי זקן, תלשו להם את הזקן. דיין, כן, רבי. אומר לי, היה לי יראת כבוד. מה אני יכול לעזור? אומר לו, אתה יכול לעזור לי ואני רוצה שתעזור לו. מה אני יכול לעזור? אומר לו, תראה, מחר בערב סיקס. חג סוכות. מי זוכר סוכות? תראו על מה הם היו חושבים. אני צריך שאתה תפתח לי ותביא לי חתיכת לחם. אני צריך לעשות כזית בסוכה. אומר לו, תראה, שם הכל היה טעים. הוא אומר, הביאו מיטות, קומותיים, לאנשים קצת יותר, כנראה שמחשיבים אותם שם. והיה למעלה, אתם רואים, הוא אומר, אני עשיתי סוכה שאפילו למשה רבינו לא היה כזו. אומר, למה? משה רבנו לא היה בתוך התופת כמו שיש לי. הוא אומר, אתה לא יודע כמה אני שמח. עוד די מיטה ולמעלה יש פסים בשביל לשים את המזרון, כי יכול לשים איזה מזרון היו שמים. אז לקחתי והצמדתי את הקרשים ושמתי על זה כמה עצים ויש לי סיכה, יש לי סוכה. בוא תביא לי. אומר לו, לא! בתנאי אחד! אומר לו, הילד. אומר לו, מה התנאי? אומר לו, בתנאי שאתה לוקחתי גם לאכול איתך בסוכה. ואתה השתגעת! אתה פטור, אתה משתם את זה וחצי, אפילו בר מצווה. אומר לו, אני פטור, גם אתה פטור. אין. מה? כן, לא, כן, לא. אמר לו, טוב, תבוא איתי. הוא הלך איתו לסוכה, ברחו, לשב בסוכה, וחזרו לחזרה. טורף! אישה אחת מספרת, אישה מבוגרת מספרת. אני והחברות שלי יושבות שם. תראו, מה הם חושבים בשואה? הילדים נהרגים, אנשים מתים להם ליד העיניים, צרות. אי אפשר לתאר, רבותיי, זה... הורידו את האנשים לדרגה כמו יותר גרוע עם בעלי חיים, מזעזע. כולם חולים בטיפוס, בדיזינטר, במחלות הכי נוראות שחולות להיות. אי אפשר לתפוס את זה בסך. על מה הם חושבים? היא אומרת, איך נעשה נר לשבס? איזה נר בראש שלו. הדרגשים האלה שהם יושבים עליהם, רבותיי, אותו חסיד שם עומד, הוא נכנס בפנים. הוא אומר, אתם רואים? אפשר לתלוש מפה חתיכה מהעץ. כל העץ הוא כזה סיבי. צריך יותר, אומר, מה לדעתכם אפשר לעשות עם זה? מה איתו? אומר, כיסא בשיניים. נרות שבת. היא אומרת, אנחנו חשבנו, הבנות, איך נדליק נר שבת. לקחנו תפוח אדמה, אתם יודעים מה זה תפוח אדמה בשמה? היה מצרך מאוד יקר. עשינו בחור, שמו בפנים קצת מרגרינה ששמרנו, ולקחנו את העץ הזה, ושמנו בפנים. עכשיו תגידו לי, רבותיי, אם תנסו להדליק עץ בתוך שמן או ידלוק, זה לא יכול לשאוב שמן. היא אומרת, עשינו תנאי מקודש בורחי. ככה היא אומרת. שאם זה ידלק, סימן שאנחנו ננצל. אם זה יתקבק, כולם ימותו. הדלקנו את זה עם דמעות, והנר הזה דלק עד שנגמר כל השמן.
אומרת, וישבנו, תקשיבו טוב, ודמיינו לעצמנו, אני מזדעזע, שאנחנו אוכלים את הדג של שבס עם החלה, חלה עם דג. והתחלנו לשיר את השירים שהיו שרים בבית אבא אחרי הדג. והיינו, הרגשנו כאילו אנחנו אוכלים. ואחרי זה אכלנו את הבשר. איזה בשר? קדחת. ושרנו את השירים ששרים אחרי הבשר בבית. אחרי זה אכלנו את המרק. יודעים, את האשכנזים, בליל שבת, סעודות תמיד אותו דבר. אין סלטים, אין כלום. לא מדבר על אשכנזים שלנו שהתקלקלו. ואוכלים הכל. זה היה בסדר. חסידים עד היום נשארו אותו דבר, הם לא משנים, עשו שנות. כל שבת אותו אוכל. ככה זה הולך. בהתחלה אתה מגיע, קציצה של גפילטה פיש, על זה עיגול של גזר. וקצת יש לך בסד, מה שנקרא את החזרת, שזה, כמו שאתם מכירים, את החזרת שאוכלים בפסח של האשכנזים, כמו הווסאבי החריף, ביחד עם, ביחד עם סלק זה הולך. את זה אוכלים ביחד עם הגפילטה פיש. גומרים את זה, מתחילים לשיר, אחרי זה מביאים לך חתיכת בשר, היינו איזה קציצת בשר, איזה חתיכת עוף, ואתה אוכל את זה גם, ואחרי זה מביא לך צלחת מרק עם שקדי מרק, בזה נגמרה השולה. זה אצל אשכנזים ככה הולך. בסוף מביאים לך איזה לפתן, איזה פתחו קופסת שימורים שיש בפנים, אני יודע, חצי הפרסקים וכו', קר, ואתה אוכל, והשתבח שמו לעד, גן עדן, גן עדן, גן עדן. אני רוצה להגיד לכם את זה, אני אכלתי שנים ככה אצל הרב זילבר עליו שלום, גן עדן, הקדושה שהייתה שם זה משהו שאי אפשר לתאר. זה לא מה אתה אוכל, זה איפה אתה אוכל ואיך אתה אוכל, זה אי אפשר לתאר. אז אוקיי, אז הם שרים. היא אומרת, ותאמיני לי, היא אומרת, איזה שמרן אותה, תאמיני לי, זה השבתות, תקשיבו למילים, שהרגשנו הכי קדושה, אפילו היום שאני בארץ ישראל, אין הרגשה של שבת כזאת. מה? בתוך התופת! רבותיי, זה לא אמיתי. תראו על איזה עם אני מדבר איתכם, תראו איזה עם אנחנו. ההוא צועק, תקעתי שופר בשואה. ההוא צועק, הצלחתי לארגן כמה חתיכות של, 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 כמה גרגירים של חיטה לעשות קמח, לעשות מצה, הם עשו מצה. והם יושבים ביחד רבותיי והם נותנים לכל אחד חתיכה מהמצה להרגיש ליל הסדר. היה יהודי אחד בשואה, הם מספרים, שהוא היה הולך בדרך והוא היה לוקח איתו את התפילין. והיה מניח תפילין בשקט והיה הולך איתם מתחת לבגדים והחברים שלו מחזיקים בו. אומר, למה אתם מחזיקים בי? לפחות תעביר לנו זרם מהתפילין, אנחנו הולכים להניח. אתם שומעים מה אני מדבר איתכם? מטורף! אחד מספר, הוא בעצמו מספר, זה הקריין, החסיד הזה שמראה לך את כל מה שהולך שם בשואה, שהוא מסתובב שם, הוא אומר, הסבא שלי היה בשואה, לקראת סוף המלחמה, תפסו אותו מניח תפילין. שם זה היה אווירה נוראה. להניח תפילין בשואה, אוי ואבוי. אז תפסו אותו מניח תפילין. אז מה הוא עשה? אין מה לעשות. אמרו לו, אתה מתקשר באויב. לקחו אותו, אמרו לו, שמלים אותו לגרדום. הנאצי, מח שמו שעמד שם, אמר, שמע, שזה קצת משעשע, תבקש בבקשה האחרונה. מעניין מה היהודון הזה יכול לבקש בבקשה האחרונה. רבותיי, מאות אלפי יהודים עומדים לפנים, ורואים יכול מלמד אותו לגרדום. שבילה הם לראות אנשים שהורגים אותם, זה מעשים שבכל יום, לא נבנים בכלל. אנשים שם איבדו רגש, אין דבר כזה לבכות. לא בוכים, לא מזדעזעים מכלום. אין שם איבדו את כל הרגש. שואל אותו הגרמני, הנאצי, מה שמו ויאבד זכרו, מה אתה מבקש בקשה האחרונה? אומר לו, בקשה אחרונה, אני רוצה להניח עוד הפעם תפילין פה ליד כולם. אבל על הבמה. תעלה, תעלה, זה יהיה דווקא משעשע, לעלות לך לגרדום עם תפילין. הוא עולה למעלה. בוריך אתו המוינו ירקייני מלך רוינו, להניח תפילין, אמן! אתם שומעים? שם תפילין ליד, תפילין לראש, והוא עומד ככה. הוא אומר שזה הפעם הראשונה שראה יהודים בוכים, כולם מדמעות. למה? זה זעזע אותם. מניח תפילין. אין משהו מרגש יותר מזה, יהודי מניח תפילין וכולם עונים אמן יד כולם וכולם מקנאים בו. בואנה, אתם לא אוכלים, לא שותים. רב זה משהו שאי אפשר לתפוס בכלל מה זה היה אצלם. הם היו אוכלים חול. בתמונות שרואים את החסיד הזה בתוך אושוויץ, יש שם דשא, כי זה היום. הוא אומר, אתם רואים פה דשא, אתם חושבים שהיה פה דשא? אם היה דשא, היהודים היו אוכלים את הכל. הוא אומר, הם אכלו עשבים, הם אכלו חול, הם אכלו אבנים, הם אכלו עצים. אין על ניירות, כל מה שהם ראו הם אכלו. קצת להפעיל את בלוטות הרוק, משהו, לא משנה מה. זה עזוי מה שהיה עכשיו. הוא עומד למעלה והוא מבסוט, הוא עומד והוא רואה את כולם בוכים.
אז הוא אומר להם, מה אתם עצובים? הנאצי מסתכל לראות מה הוא אומר. אתם עצובים? תהיו שמחים, אנחנו ניצחנו אותם. הוא מסתכל על הנאצי, ניצחנו אותם. תראו אותי עומד עם תפילין פה. אנחנו ניצחנו, היהדות ניצחה, השם יזבורך ניצח. הנאצי שמע מה הוא אמר, כאילו מלגלג לו, קיבל עצבים. אמר, אני לא יארוג אותך בגרדון, עם הידיים שלי יארוג אותך. הורידו למטה ודפק לו פצצות, והוא נפל לרצוע, והוא היה בטוח שהוא מת. עבודה היהודי הזה נכנס, חזר, הצליח, זכה להיכנס לארץ ישראל חי. והיה פה וחי עוד שנים עד שנפטר. אתם שומעים מה זה עם יש לנו? על איזה עוצמות מדובר, סיפרתי לכם פעם על אותו אחד ששמעתי אותו, אני עצמי, ביום התשועה מדבר, אני שמעתי אותו ברדיו, במו אוזניי. אומר לו הקריין, תגיד לי, זה אתה אותו הילד המורד שהיה בשואה? אומר לו, כן. הוא אומר לו, ספר למאזינים. אומר לו, אם אתה רוצה, אני אספר. אומר לו, אני הייתי בשואה. אני הייתי אחד שלא מפחד מכלום. שום דבר לא מפחד, לא מפחד ממוות, לא מפחד מכלום, לא מפחד מגוי, מפחד רק מהשם יסבורך. זהו. אומר לו, נו. אומר לו, בשואה אני הייתי בתור ילד בן 13 וחצי מארגן מניין. אתה יודע מה זה מניין? עם קדיש, עם חזרה ששץ. זה מנחה כל יום. טוב. הוא אומר, פלל מנחה, ואני מארגן מניינים, ויש לי סידורים, חלק לכולם. אתה יודע מה זה, להציג סידור בשואה? תורף! תורף! השגתי סידור. כולם מתפעלים. יום אחד נכנס הנאצי, עם מר שם הוא קלט, בתוך המחסן של פני 18. מי זה ארגן את המניין הזה? אף אחד לא עונה. מי ארגן את המניין הזה? חטף את כל הסידורים. אומר לו, אני ידעתי שאם אני לא אגיד, הוא יהרוג את כולם. אמרתי לו, אני. אומר, ענק. אתם יודעים איזה סוסים הם. ופה מדובר אנשים שלא אוכלים. אומר, הוא ניגש אליו. ונתן לו בעיטות בצלעות, בעיטות בבטן. מתי אדם כזה, עם נאצי כזה, בעיטה אחת הוא מת. זה ניסים שלא יתוארו שהם נשארו חיים. אומר, הוא בעט לו, זה ילד, ולא אוכל, והוא מוזל ממנו כזה, בעיטה, ישר זה בעצמות, זה רגל כזאת עם כאלה למגפיים שלהם. אומר, הוא ריסק אותו, הוא כולו דימם מכל כיוון, כולם היו בטוחים שהוא מת. והנאצי סינן מתחת השפה שלו איזה כללות והלך. אומר, אחרי 10 דקות מאז שהוא הלך, כולם בטוחים שאין שהוא מת. וקמתי והתחלתי לצחוק, ואמרתי לה, ניצחתי אותו. הסידור אצלי. הסידור אצלי! ניצחתי! כל הגוף שלו שבור, הסידור אצלי. אתם שמעתם? אותי זה עם שלא נשבר. ידע שור קונהו וחמור יבוש בעליו, ישראל לא ידע מי לא התבונן. תראו איזה תקופות אנחנו עברנו, ואף אחד לא הצליח לשבור את הרוח של העם הזה. אף אחד לא הצליח ולא יצליח לעולם. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אלו, תגיד לי, יש לך היום חלילה נאצים שמפריעים לך להניח תפילין? יש נאצים שמפריעים לך לשמור שבת? תראה את היהודים האלה, מה הם מוכנים בשביל תפילין למות? ובתחילת הסרטון נראה לנו קרון של נאצים, הקרון של הנאצים שסחבו איתו יהודים. אומר, אתם יודעים מה זה הקרון הזה? רואים אותו משופץ, אדום, יפה. מה זה? אומר, איזה יהודי אחד. כשהוא הגיע למחנה, עכשיו לא ידעו מה קורה, הוא ירד, פתאום הוא מתחיל ללכת, שאמרו לו ללכת לכיוון ההוא הנאצים. פתאום הוא חוזר חזרה לקרון. הוא אומר, אוי, אני בלי התפילין שלי. איפה הטלס והתפילין שלי? אני לא הולך בלי דיים. הוא חוזר לקרון. והנאצי בתוך הקרון, מה אתה עושה פה? תחזור לשורה. אמר לו, אני צריך, נכון, לא הולך בלי זה, אני צריך את התפילין שלי. אמר לו, תחזור לשם. אמר לו, לא הבנת, אני לא חוזר לשם בלי התפילין שלי. אבל הפעם האחרונה, זה לא, אני לא רגיל לזה בכלל, שאני חוזר פעמיים, תחזור לשם. הצמיד לו את הרובה, אמר לו, אני לא הולך. דפק לו כדור בראש, הרג אותו. במקום. הבן שלו, של אותו אחד שנהרג, הוא החליט לקנות קרון ולשים בפנים את הטלית והתפילין של אבא שלו שנרצח ככה ולכתוב על כל הקרון נרתיק התפילין של אבא. כאילו כל הקרון זה הנרתיק. תראו כמה אנשים היו, לא היו מוכנים לעזוב את התורה, את המצוות, את הדבקות באלוקים חיים. תסתכלו מה שהולך, תראו על איזה עם מדובר. ומה קרה עכשיו? מה קרה עכשיו?
יהודי שמניח תפילין באמצע הרחוב לאנשים, אז אישה מסוגלת לצעוק עליו ולהגיד לו שהוא עובר על החוק? לא, רבותיי, חלילה, אינני בא לקטרג, חס ושלום. אני בא לפתוח עיניים מעברות ולשאול, ריבונו של עולם, הדרכן לדרדר. הדרכן לא נפתח את העיניים. היו מוכנים למות כדי להדליק נר שבת, להדליק נר חנוכה, לאכול חתיכת מצה, להתפלל במניין, זה היה בשבילם שווה הון. היו מוכנים להניח תפילין ולמות אחרי זה, רק תן לי להניח תפילין. ואתה עושה טובה שהנחת תפילין. צריך להזכיר לך להניח תפילין. להזכיר לך שצריך לשמור שבת, שעונש חילול שבת הוא נורא וגדול, שכר המקיימה, שכל השומר שבת נותנים לו נחלה בלי מצרים, כל המענגת השבת, כל השומר שבת, כל מי שאומר ויכולו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, צריך להגיד לך את זה. אישה יושבת עם תפוח אדמה ומדמיינת מה היא אוכלת, ואתה כן יכול לאכול ולהתענג משבת, למה אתה לא מתנהג כאן? ידע שור קונה ובחמור אבוס בעליו. רבותיי, ידעו יהודים בתוך הגלות להכיר את אבא שלהם עם כל מה שעובר עליהם. הם לא כפרו באלוקים חיים. הם לא כפרו באלוקים חיים, הם ידעו שיש להם תיקון במקום הזה. הם חיו אלוקות. הם ידעו שאם הקדוש ברוך הוא הביא אותם לשם, זו סיבה של גלגולים אחרים, ולא משנה מה הם באו לתקן. רואים את זה בפרשת הקללות, מי שיסתכל בפרשת הקללות, פרשת כי תבוא. בר מינן מה שכתוב שם, יישא השם עליהם, אני לא אגיד מה שכתוב כדי לשנות, גוי מרחוק, גוי עז פנים, אשר לא יישא פני זקן ופני נער לא יחון. וזה הנאצים האלה. כאשר ידעי הנאשר, ברגע אחד, ותראה ממש כל מה שכתוב שם, פחד הימים, עובר בדיוק מה שהיה בשואה. אז לא נלמד לקח. אז לא נסתכל על עברנו כדי ללמוד קדימה, איך להתנהל, איך להתנהג, איך להיות יהודים אמיתיים בני השם. איך בדיוק זה נשאר חי וזה כן מת וזה חי וזה מת. בלי שכל, דווקא לפעמים כאלה יותר חזקים, דווקא הם שנפטרו ודווקא החלשים שנשארו. שום היגיון לא, ילדים קטנים החזיקו מעמד שלא חשבו שיחזיקו ואחרים. שום היגיון. שום היגיון. שום שכל. אין שום היגיון מאחרי הדברים. אתם יודעים, פעם אמר מישהו, אמר, חבר'ה, הייתה שואה. אז מישהו אמר לו, נו, מה עם הקדוש ברוך הוא? אמר לו, תגיד לי, אתה אומר, איפה היה השם? אני אגיד לך משהו. תגיד לי, נאצים היה הורג יהודי, מישהו אמר לו משהו? תגיד, זוכים לו ראשון השכם, כל הכבוד. מישהו יכול להגיד לו לא להרוג? לא. אם ירוג מישהו יעמיד אותו לדין, גם. אם כן, אז למה הוא לא הרג את היהודי הזה? הוא יכול. כי הקדוש ברוך הוא לא נתן לו רשות להרוג אותו. היה פעם אחת בתוך השואה, עומד מול הנאצי. תראו איזה מונה מדובר. הנאצי אומר לו, תעמוד ליד הקיר, אני הורג אותך. הוא אומר לו, אתה הורג אותי? אתה לא יכול להרוג אותי. תראו איזה תעוזה הייתה להם. הוא אומר לה, זה חיות. אני הרוג אותך! אתה לא יכול, אם השם לא רוצה, אתה לא יכול להרוג אותי. השם, השם, אני רובה עכשיו, תראה. אומר לו, אם השם לא רוצה, אתה לא יכול להרוג אותי. אני רואה בך. בבקשה, תראה. זה מה אנשים? הוא עומד. הם לא פחדים מהמוות, כי מה יכול להיות יותר גורם מה שהם חיים? חיים יותר גורים ממוות. הוא לוחץ על הרווה, על הכפתור, לוחץ על הידי. לא יורד. לא יורד. הוא סולץ על השני, יורד. חוזר אליו, לא יורד. הצד, יורד. חוזר אליו, לא יורד. יהודי עושה לו, אתה רואה? אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, רובה לא יורד. אם השם רוצה, גם מטאטא יורד. אתה לא יכול להרוג אותי. אז תעוף מפה! נאצי משחרר יהודי, תעוף מפה. יש דבר כזה? זה יהודי שנשאר חי אחרי השואה. מה ההיגיון? תגידו לי. האקדח מול הרובה מולו, הכדורים בפנים, הדק, הכל. שהקדוש ברוך הוא לא רוצה, גם הרובה לא יירה. צריכים לדעת, רבותיי, שהעולם שלנו, רבותיי, הוא מסודר, הוא מדויק עד להפליא. צריך לדעת, כשמוכרחים אותך, רוצים לגאול אותך מצרות. אדם שמקבל תוכחה, מונע מעצמו ייסורים וצרות. צריכים לפתוח את האוזניים, לא רק לשמוע,
זה לא לשמוע באוזן. זה להגיע למצב שמהאוזן זה יורד לך ללב ואתה הופך להיות מישהו אחר. אתה מבין את המסר ואתה אומר, שמע, אני יותר לא עושה את העבירה הזאת. אני יותר לא מגיע למצב שחלילה אני בכלל פושע ישראל בגופן, שמי שלא מניח תפילין יקרא פושע ישראל בגופו. אני לא מגיע למצב שאני אקרא אחד כזה שנקרא גוי שמחלל שבת. אני לא רוצה להגיע למצב שאני עובר על היום בלי תורה. אין דבר כזה, יתהפך העולם. לא הספקת ללכת לשיעור לפני השינה, תיקח ספר, תלמד כמה דקות. אין יום שיעבור עליי בלי תורה. סיימת תפילת שחרית 5 דקות לקדוש ברוך הוא, לא הרבה, אח שלי. אל תחפש גבעים, זה יבוא. אבל קודם כל עם החמש, אל תוותר לעצמך, זה העניין. אל תחיה בלי אלוקים, אל תחיה בלעדיו, בן אדם. גמרת תפילה, כמה הלכות? כמה זה לוקח? 4, 5 דקות. סיימת מנחה, כמה פרקי תהילים. לא להעמיס, בקטנה. לאט לאט אתה תראה שזה ייכנס לך בתוך הבטן. סיימת ערבית, כמה מילים, הלכת לישון לפני השינה קצת. אתה תראה פתאום, והפכת לאיש אחר. פתאום אתה מתחיל להרגיש קדושה אחרת. הרגשה של יהודי, אתה בא להתפלל, אתה לא תתפלל רק מצוות אנשים מלומדה, באתי לדפוק כרטיס, יאללה. מנחה, מנחה. לא, זה משהו אחר לגמרי. הכניסה שלך לתפילה תהיה אחרת, היציאה תהיה אחרת. הליכה שלך ברחוב תהיה אחרת. השינה שלך תהיה כמו יהודי והקימה שלך כמו יהודי. זה אומר בלעם הרשע, לא ישכב על יוחד, עד יוחל טרף. איי איי, אומר בלעם הרשע, לא ישכב עד יוחל טרף ודם חללים ישתה. אומר רשי, מה זה לא ישכב עד יוחל טרף ודם חללים ישתה? כשהם ישנים, אומרים קריאת שמע על המיטה והורגים במזיקים, הורגים ומחלים בכל המזיקים. זה על ידי התפילה של היהודי, על ידי הקריאת שמע. יפול מצידך 1,000, הגמרא במסכת ברכות רובבה ממיניך. אדם מפיל חללים מאוד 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 ואלפים בכל העניין הזה של מקטרגים ומסטינים וכל הסטרא אחרא שנבראו מהעוונות שלו. רבנו הארי אומר איזה תיקונים גדולים אדם עושה בזמן שקורא קריאת שמע על המיטה. בפרט שמתוודה היטב לפני השינה. אומר הורג בהם מיליונים. אדם שנפטר בבית עולמו, בר מינן. כל אלה שברא מהעוונות שלו, בפרט שהשחית זרוע על הארץ, הוא ברא ילדים. הם הולכים אחריו בהלוויה. הם רוצים לקרוע אותו. איך מביא, איך הוא מחלה אותם? זה הקריאת שמעל המיטה, חסל בהם. זה כל התיקונים שאדם תוביל במקווים, חסל בהם. כל זה שפעם שאדם הולך בחוב ושומר על העיניים שלו, חסל בהם. כל פעם, עוד לימוד תורה ברצית, חסל בהם. הלו, מנהג ירושלים בהלוויה, אסור לבנים ללכת אחר המיטה של אבא. וזה כולם כמעט נוהגים את זה. למה? כתוב בספרים הקדושים. שברגע שהילדים הולכים הבנים אחרי המיטה של אבא, אתם הבנים שלו, יש לו גם בנים אחרים שהוא יצר בעוונות שלו. אם הם הולכים, גם הם הולכים. אלה לא הולכים, גם אלה לא מרשים ללכת. הם נשארים בחוץ. ורבנו הגאון מבין, נאגרה, מפחיד. מי שיקרא את האגרת שלו, אמרתי לכם, בא, מי שיקרא את האגרת שלו, הוא לא מדבר לא על העולם הבא, ועל גני הגיהנום, על הדרך שהאדם מביתו עד לבית הקברות, אומר, אם אדם היה רואה מה קורה איתו בדרך מהבית לבית הקברות שמובילים אותו, והיה רואה את גודל הכמות של המזיקים שם, היה יכול מחמת הפחד שרואה אותם למות 1,000 פעמים. מישהו יודע מה זה 1,000? מיליונים פעמים. יעני מיליון פעם, מתעורר, מת, מתעורר, מת, מתעורר, מת, מיליון פעם. אנחנו לא מתארים לעצמנו, אנחנו מדומיינים, חושבים שהעולם הזה זהו. הלו, כמו שאנשים בעולם לא האמינו מה קורה בגרמניה, לא האמינו שזוועות כאלה. אז אהב, זה דמיונות. יש אנשים היום שמכחישים את השואה. יש אנשים היום מכחישים כל דבר שזז. עזוב, זה... איך הם קוראים לזה? איך קוראים למילה הזאת? קונספירציה. אה? קונספירציה. לא הבנתי. קונספירציה. קונספירציה. כן, זה קונספירציה וזה קונספירציה. והכל נהיה קונספירציה. כל מה שזז זה קונספירציה. אז גם הכל, אמרו לי, מישהו אמר לי שאמרו שגם מגדלי התאומים זה היה קונספירציה. המגדלים לא נפלו בכלל. תגיד, אתם נפלתם יחד עם המגדל, נפל לכם השכל. מה הסוף? מה הסוף לטמטום? תגיד, אתם השתגעתם? אתם יודעים כמה עגונות יצא משם ממגדלי התאומים שהרב עובדיה דן בהם? אז הרב עובדיה עשה קונספירציה להתיר עגונות, אתם מבינים? בית משוגעים, אנשים היום איבדו את השכל שלהם שכל דבר זה קונספירציה. תגיד, אתם נפלתם על השכל? אז מה הפלא שאנשים מכחישים את השואה? ומה זה מה שקורה באושוויץ כל המחנות? זה גם קונספירציה, בנו את זה בשביל זה. אתם מבינים, אין סוף. מי שרוצה להכחיש שם, אין סוף לשטויות. לפתוח את העיניים. לפתוח את העיניים ולדעת, רבותיי. זה הכל אמת. זה שאנשים מסרב להאמין, זה עוד בעיה שלו. אנשים לא רוצים להאמין מה יקרה איתם אחרי מותם. לא רוצים להאמין בזה.
מסרבים להאמין כי מעדיפים, לא לדעת כדי לא לפחד. אח שלי, אני מבטיח לך דבר אחד. מי שיפחד, ירוויח. לא פחד שכל היום הוא הולך, אני יודע מה, והוא עכשיו בחרדות. לפחד, להיזהר, לא לעשות דברים שאחרי זה תתחרד עליהם. אשרי האדם מפחד תמיד. להקשיב לתוכחות של גדולי תורה, תלמידי החכמים. להתחזק. יהיה אנשים שיבלבלו לך את המוח מהצד. אתה טמבל, אתה זה ואתה זה, ובגלל שהוא אמר אז אני כבר לא עושה, אני לא שומר שבת, אני לא מניע, אתם יודעים כמה כאלה יש? טיפשים. מה אכפת לך מה הוא אמר? תשמעו סיפור, בזה אני מסיים. שלמה המלך. שלמה המלך החכם מכל אדם. הוא יודע את שפת החיות, הוא יודע שיחת דקלים, הכל הוא יודע. שלמה המלך, מחכם מכל האדם. והנה שלמה המלך יש לו עבד, כמדומני שקראו לו אלימלך. הוא בא אליו ואומר לו, אדוני המלך, אני אוהב אותך אהבת נפש, עבדתי איתך שנים, אני אוהב אותך, תעשה לי טובה לפני שאני הולך, תן לי מתנה. אבל מה שאתה עושה? בוא תלמוד את שפת החיות. אדוני, השתגעת? אתה צריך לצחק הצהרות? אני רוצה ללמוד שפת החיות! אמר לו, תשמע, זה בנפשך הדבר. בטח שפת החיות בתנאי אחד. אם אתה מתגלה שאתה יודע את שפת החיות, ביום שאתה מגלה אתה מת. אמר לו, עליי! לימד לו שפת החיות, הבן אדם יודע מה הברבורים מדברים, מה מדברים הציפורים, מה מדברים העופות. הוא שומע, הוא הולך ברחוב, הוא חייך, הוא נגנב, תראו, הוא הולך, איזה עולם פלא, וואו! מגיע הביתה, הוא עשה לעצמו חווה ענקית, עם סוסים, עם חמורים, עם גמלים, עם כלבים, עם תרנגולים, עם אווזים. מה אין לו שם? בקיצור, רבותיי, למחרת, הוא עובר, והוא שומע את השור, אומר לחמור, אחי! חדש לו לידו. חבר של בעל הבית, אני מלך, אז אני ידעו. אחי, מה אומר לו החמור? למה לא באת היום לעבודה? אבל לא הרגשתי טוב. הייתי חולה, לא אכלתי לבוא. אבל את האמת, שיחקתי אותה. לא באמת הייתי חולה. בעל הבית, מתחיל לצחוק. מתחיל לצחוק. אמרו לו, למה אתה צוחק? חבר שלו, מה, אתה השתגעת? לא, סתם, הזכרתי בבדיחה. טוב, בדיחה. מחרת, הוא שומע את השור, עובר, הוא שומע את השור, אומר לחבור. אחי! אמרו לו, מה? אמרו לו, נראה לי גם אני לוקח את העצה שלך, מחר אני חולה. טוב. בעל הבית שומע. למחרת, השור עובר, השור ליד החמור, והחמור אומר לשור, אתה שומע, אתה לא הגעת היום לעבודה, אמרת שאתה חולה, אמרו לו, כן, שיחקתי אותה, אמרו לו, שיחקת אותה, אבל אתה יודע מה שמעתי את הבן הבית אומר? עכשיו, אתה שומע את זה. מה? אומר, הוא ראה שאתה חולה והוא פוחד שאתה תמות, לכן הוא החליט לשחוט אותך. מה? השור נעמה את זה. הוא התחיל, השור הזוהם הוא נהיה, התחיל לקפוץ, להראות שהוא חי. הוא אומר, מה? שחוט אותו, יפה, בואי. אז הוא התחיל לצחוק. חבר שלו אמר לו, תגיד, מה עכשיו, עוד בכלל נזכרת? מה זכרת אותה, הנה? מה אתה צוחק? אני אגיד לך, מה תגיד, תגיד, מה? אתה יודע מה? מחר בבוקר תבוא, אני אספר לך, והראש לא נפל, והוא הולך הביתה עם ראש שמות. התרנגול עומד עושה, קוקו, אקו! התרנגול הוא מבסוט, שעה שירים! אומר לו, כלב לתרנגול, תגיד לי, מה אתה לא נורמלי, אתה אכזר? אתה לא חושב על הבית שלנו, הוא הולך למות? הוא בחר, הולך לספר לו שלא עשבת אחת והוא ימות. אומר לו התרנגול, הכלב, תגיד לי, בגלל שהבעל הבית שלנו חמור, אני צריך להיות עצוב? טומטם, אם הוא טומטם, ובגלל שחבר שלו מכריח אותו לגלות לו, הוא מגלה לו, שילך שימות. תגיד, הוא לא רוצה לגלות, מה אתה מטומטם? בעל הבית שמע את זה, אמר, וואלה, כמה הוא צודק, איזה מטומטם אני. מה, אני צריך לגלות לו ולמות? מה, זה מת על, מת על קידוש השם? לא מגלה. אנשים עושים חשבון מה הוא יגיד. הוא ימות, והוא לא יעשה, ובשביל ההוא, שהוא לא יגיד. לא עושה חשבון לאף אחד. זה החיים שלי. ואני עושה, אני צריך לעשות, אני אעשה. אני לא צריך לגלות, אני לא אגלה. אני לא צריך לבוא, אני לא אבוא. אני אעשה מה שכתוב בהלכה, ואני רוצה לחיות. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, רבותיי, שנלמד מהשברים והחמורים. התרנגול לימד אותם שכל, נותן לשכלי בינה. אם בעל הבית שלי חמור, שילך ימות. שהקדוש ברוך הוא יפתח ליבנו בתלמוד תורתו, ישים בליבנו אהבתו ויראתו. נזכה באמת לגאולה שלמה, קרוב בימינו, אמן ואמן. מי זוכר פתיחת ההיכל היום, חברים? פתיחת ההיכל? מי פותח?
מה? 50 פעם ראשונה? פתיחת היכל 50 פעם שנייה? 50? זכה, משבח עבדנו ותשבים ורם נצחק ויעקב, משה ורם נצחק ויעקב, ותשבים הטוב, ורבן רבי מנשה, בן... אני זה נעיד, ואני כדאי אני לא תגיד את זה, כי אתם יודעים שאתם דברות וכן, חיימר וטוב שלו, ואני אמרתם לבריא את הנחל של חיים שלו, ושעה, סליח! היברך וישלח פועה שלמה לבינו ל... יוסף חיים יאיר בן? היה נהיה, לכן רפואה שלמה ל... נפצע ממה? אהרון? בן רחל. בן רחל, שמשלח רפואה שלמה, רפואת הראשון, תגובות רחל, ולכן יהיה רצון לבעל. אמן! ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. שבוע הבא, רבותיי, בעזרת השם, השיעור לא יהיה ביום חמישי. חמישי מוצאי תשעה באב, ביום רביעי בלילה. חלילה, אם לא בא המשיח, נקווה שעד אז כבר נגאל. אז יום רביעי בלילה, 10:15, בעזרת השם, יהיה כאן שיעור של תשעה באב. אז בעזרת השם, ככה שכולם יחזקו ויגידו גם לאחרים. ב-10:15, בעזרת השם, אנחנו נתחיל. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.